שאלה אחת שאני תמיד מת לדעת, גנו לינוקס נמצא פה? מראשון? לא, אוקיי. טוב, אני אתחיל מהסוף. אני חושב שבגדול אפשר להסכים שזאת הייתה שנה נהדרת לקוד הפתוח. שולחנות העבודה שאנחנו הצלחנו... שאלה, מי משתמש בווינדוס? וואלה, אוקיי. סיקס, אוקיי. טוב, זה לא קוד פתוח, תעזוב. כן, אבל הם נותנים חסות. טוב, קודם כל נתחיל מזה שלמעשה מדובר, אני חושב, הרגישה שלי שנה נהדרת לקוד פתוח. היו לנו שולחנות עבודה חדשים, יצא KD4-1, גנום השתכלל, אפקטים תלת מימד נכנסו לתוך שולחן העבודה, שולחנות העבודה נוחים, נעימים, כבר לא צריך ווים כדי להוסיף תפריטים, ובאמת יש לנו שיפור מדהים בכל מה שנוגע לשימושיות של המערכת, ועדיין אני לא חושב שזה מה שהפך את השנה הזאת לכל כך נהדרת, כי כל שנה אנחנו זוכים לדברים מגניבים וחדשים, וכל שנה אנחנו אומרים איזה כיף, יש לנו מערכות עוד יותר ועוד יותר משוכללות ועוד יותר ועוד יותר טובות. גם בתחום של כמויות התוכנה החופשית יש לנו שיפור מדהים, זאת אומרת אם אתם עוקבים אחרי הריפוזיטורי של ההפצה החביבה עליכם או נכנסים לפרש מיט ולדומיהם, אתם יודעים שכמות התוכנות החופשיות הולכת וגדלה והיא גם הרבה יותר איכותית ויש הרבה יותר מוצרים בשלים, שזה בכלל דבר נהדר. אבל גם זה אפשר להגיד כל שנה. זאת אומרת, כל שנה נכנסים, כל שנה יש לנו דברים מגניבים וכל מיני תוכנות נהדרות ושרתים שאפשר להשתמש בהם. אנחנו מסתכלים על החבר'ה המסכנים של התוכנות הקנייניות שצריכות להוריד כל פעם משהו, לבדוק שאין לה וירוסים, להידבק מווירוסים, להרוס את הרגיסטרי, לעשות אנינסטול, אז מרגישים הרבה הרבה יותר טוב מהבחינה הזאת. אבל גם בזה כל שנה אנחנו אפשר יכולים להגיד שוואלה, יש לנו דברים נפלאים. מי שנמצא פה בשוק האנטרפרייז, אני חושב שיש כמה וכמה, רואה שגם... שגם בתחום הזה אנחנו מצליחים להיכנס יותר ויותר, ויש יותר ויותר תוכנות חופשיות בתחום הזה, וזה גם דבר שעושה טוב, אבל גם זה לא כל כך מפתיע, כי בעצם זה השוק הטבעי של מערכות דמויות יוניקס, אז מה עם הקרנל שלהם חופשי? אני חושב שמה שהופך את השנה הזאת, לפחות בעיניי, לכל כך מיוחדת, זה העובדה שסוף כל סוף אנשים מכירים את המילה לינוקס, והמילה לינוקס כבר לא הפכה להיות למשהו שהוא זר. ואתה אומר, לינוקס לא מבקשים ממך להיית. והשבוע נכנסתי לאיזושהי חנות למכשירי כתיבה, ואני רואה ויסטה, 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 לינוקס. ולא לא, לא אסוס אי, שגם הוא הביא פריצה והדבר הזה נמכר והוא מופיע בקטלוגים בעמוד הראשון ואנשים יודעים שהם יכולים לרכוש מערכת לינוקס, זה כבר לא מילה גסה. ולמעשה אני חושב שבחלק גדול אנחנו יכולים להודות בנושא הזה למייקרוסופט, שעשתה סוף כל סוף את ההפרדה המתבקשת, תודה תודה, עשתה סוף כל סוף את ההפרדה המתבקשת בין Windows ל-PC. במשך שנים שאנשים היו אומרים PC, הם היו אומרים Windows, ועכשיו הם אומרים PC והם בדיסוננס, לא יודעים אם מדובר על Vista או XP. אז אם יש Vista ויש XP אפשר גם להכניס לינוקס, הרבה יותר קל להכניס לינוקס לתוך הבתים, ובאמת אנחנו רואים שיש כניסה של לינוקס לשוק הביתי. בעולם אני חושב שהייתה שנה נהדרת לקוד פתוח. זאת אומרת, מעבר לכל הדברים האלה, למשל, משהו שכמעט לא נחשף בארץ, אבל משרד החינוך הרוסי החליט שבשנת 2009 הוא מנפנף החוצה את כל מערכות מייקרוסופט ומכניס לינוקס. וזה סיפור די קלאסי בנושא הזה. השוק הרוסי התאפיין ברמה מאוד גבוהה של תוכנות בלתי חוקיות, ושזה הגיע לרוויה ושהיו בטוחים כבר שזהו. המערכות התמכרו למוצרים קנייניים, נכנסו, אמרו, טוב, נרביץ את הקופה, הרוסים הסתכלו, ראו כמה כסף הם צריכים להוציא, אמרו, וואלה, למה? ומדובר על מאות אלפי מערכות שיעברו. האיחוד האירופאי גם מאוד מתקדם בנושא הזה. מחקר של האיחוד האירופאי מדבר על כך שמעבר למערכות קוד פתוח מעלה את התל"ג ב-0.1% לשנה. מי שצועדים בראש בנושא הזה אלה הצרפתים, שאני אישית מאוד מאוד אוהב. המשטרה הצרפתית עוברת ללינוקס, אני לא אוהב משטרות, אבל נחמד שהם עוברים ללינוקס. הפרלמנט הצרפתי עובר לשימוש בשועל האש, שזה דבר מגניב. מערכת החינוך בז'נבה עוברת לתוכנה חופשית, וגם הדברים האלה הם די
שגרתיים, כי כל שנה אנחנו יודעים שנכנסים עוד ועוד, שנה שעברה אלה היו הסינים שפיתחו מחשב שיודע להריץ רק לינוקס, השנה זה בקשר רחבי העולם. בקיצר, המצב בתחום העולמי של התוכנה החופשית הוא פשוט נהדר, אבל בארץ לא. בנושא הזה של כיצד בעצם במדינת ישראל מתייחסים לתוכנה חופשית, אז עיניכם הרואות, אנחנו עדיין לא ממלאים כנסים כמו בגודל של ש"ס, הכל כנס די קטן וצנוע. ואחת הסיבות לכך זה שלמעשה המדינה לא קיבלה החלטה אסטרטגית בנושא הזה. והיא הייתה אמורה לקבל החלטה אסטרטגית בנושא הזה, היא רצתה לקבל החלטה אסטרטגית בנושא הזה, והיא לא קיבלה. אם אתם הייתם פה שנה שעברה, אתם יודעים שאני הייתי בוועדה הלאומית לטכנולוגיית המידע והידע, שהמטרה שלה הייתה להגדיר תוכנית חומש על מנת לצמצם את הפער הדיגיטלי בארץ, או במילים אחרות, כיצד להכניס מחשבים לבתי ספר ולדאוג לכך שילדים, גם בפריפריה, יוכלו להשתמש במחשבים. המטרה הייתה להגדיר תוך שנה מסקנות אופרטיביות עם המלצות לממשלה, כי הוועדה מונתה למעשה על ידי ראש הממשלה, וראש הממשלה לשעבר, אפשר כבר להגיד, היה אמור לקבל את המסקנות וליישם אותן בפועל. מה שקרה זה שאחרי חצי שנה יושב ראש הוועדה התפטר, המסקנות האופרטיביות לא התקבלו, לקחו את המסקנות החלקיות של אחרי חצי שנה וחתמו את הדוח ואמרו, אלה המסקנות שלנו. עכשיו, זה משהו שהיה אמור להיות די גדול, זאת אומרת, ישבו שם אנשים כמו גליה אלבין, שאמרו, טוב, אנחנו צריכים כסף, אנחנו נשיג כסף, אנחנו נפנה לארגון הג'וינט העולמי, ואנחנו נשיג מהם, נבצע אגרות חוב של ארגון הג'וינט, אז נגייס לפחות 60-70 מיליון שקל, יהיה בסדר, אל תדאגו, אנחנו כבר דיברנו, אבא של ביל גייטס הבטיח שהוא יעזור לנו לממן את זה, וזהו, בזה נגמר הסיפור. השנה אנחנו היינו, הגעתי מטעם עמותת המקור למשרד החינוך, אמרו לנו, וואלה, מגניב שכנעתם אותנו, באמת תוכנה חופשית, דבר נהדר, איך אנחנו יכולים לעשות בזה שימוש? אמרנו, יש דברים מקסימים בארץ, יש פרויקט דלת, יש דרופל, יש זולו, רק תגידו, נספק לכם את זה. אמרו, בסדר, סבבה, אבל אין לנו שרת. עכשיו, זה משרד החינוך, אמרנו, מה זאת אומרת, אין לכם שרת? אמרו, כן, אין שרת. אמרנו, טוב, אנחנו יכולים אולי לפנות לאיזושהי חברה מסחרית. אנחנו גם לא יכולים לקבל תרומות מחברות מסחריות. אז הסתכלתי בארנק, וואלה, לא היה לי כסף לשרת. אחרי זה אמרו, טוב, אנחנו גם לא יכולים לממן את העבודה. זאת אומרת, נהדר, אנחנו מאוד אוהבים את הנושא הזה, אבל למעשה אין שום נכונות של מטעם משרד החינוך לבוא ולהתקדם ולהגיד, אנחנו נהיה מוכנים להתקין תוכנה. בתוך כל הדברים הגדולים האלה, עמותת המקור שדרגה את האתר שלה. יש לנו חדשות שמופיעות מדי פעם. ומה שאנחנו בעיקר עושים בעמותת המקור, מעבר לארגון הכנס הזה, שזה התפקיד ששחר נושא בעול, זה לתאם בין הגורמים השונים של הקהילה. זאת אומרת, אם אין קהילה, אז עמותת המקור לא כל כך יכולה לעשות הרבה. זאת אומרת שאנחנו למעשה מכפילי הכוח שלכם. אם אתם מעוניינים לעשות משהו, תפנו אלינו. אל תבואו ותשאלו אותנו מה אפשר לעשות, אלא תבואו אלינו עם פרויקט, אנחנו צריכים לתאם ככה וככה וככה אנשים, אנחנו רוצים לעשות ככה וככה וככה, אתם תקבלו מה שאתם צריכים, מה שאנחנו יכולים לתת במסגרת שלנו. כרגע זה בעיקר רוחב פס, כוח עיבוד, אם מישהו רוצה לעלות תוכנות חופשיות, או אם יש לכם ניסיון או רוצים לצבור ניסיון עם גופים אחרים בארץ, אנחנו כבר דיברנו עם כולם ואנחנו יודעים בדיוק מתי הם אומרים לא, ואיך אפשר לנסות להוציא מהם כן. אז למעשה כאן הבקשה שלנו בתור הנבחרים שלכם, מי שעדיין לא הצטרף לעמותה שהצטרף, כרגע היו, הצטרפו הרבה אנשים עכשיו? עוד אין, אוקיי, נכון לאתמול היו 60 איש חברים בעמותה, פעילים. חברים פעילים, שזה די מאכזב לנוכח גדודי מתכנתי PHP ומתכנתי Java ואנשים שעושים את פרנסתם מקוד פתוח, הם מסתובבים ברמת החייל או בהרצליה פיתוח, לא חסרים אנשים כאלה. מספיק שחלק קטן מהם יהיה בעמותת המקור ואנחנו נוכל לממן את הכנס הזה בשנה הבאה לבד, בלי ספונסרים. בקיצור, אנחנו בעצם מייצגים אתכם, הפנים שלנו זה הפנים שלכם, תבואו תצטרפו. תעשו, יהיה יותר. תבואו, תבקשו עזרה, יהיו יותר. אתם רוצים להיבחר לוועד, סבבה, קדימה, תבואו. אוקיי? פעם שעברה, בחרו 20 איש לוועד, הרבה פחות ממה שנמצאים כאן. ואם אתם מכירים חברים שמשתמשים בתוכנה חופשית, ואם אתם מכירים אנשים שלא משתמשים בתוכנה חופשית, אז תדאגו שישתמשו בתוכנה חופשית. ואז תצרפו אותם לעמותה.
בוא נראה אם יש עוד איזשהו משהו בסופו של דבר לפני ש... טוב, בקיצור מה שנשאר זה לקוות שבשנה הבאה המצב לפחות בארץ יהיה יותר טוב, כי אנחנו יודעים שבכל מה שנוגע לשאר העולם המצב הולך וישתפר. אבל בכל מה שנוגע למדינת ישראל, אנחנו צריכים את העזרה של הקהילה, אומרת, לא אנחנו, קוד הפתוח צריך. מדינת ישראל צריכה את העזרה של עצמה לנושא הזה, ואנחנו נשמח שהדברים שנה הבאה יהיה יותר על מה לדבר. עכשיו נעביר את זה לשחר שעשה דברים גמור. תודה לכם. אז אנחנו החלטנו לחלק את ההרצאת פתיחה בין רמון לביני, כאשר אני אמרתי נדבר פחות על החלק של לינוקס וקהילה ואנחנו וזה, כי רמון יודע להצליף טוב בנושאים האלו, ואני רציתי לקחת איזשהו טנג'נט לכיוון שקצת להתרחק מהנושא של אני משתמש בלינוקס, אני משתמש בתוכנה חופשית, ולנסות להבין מה קורה בעולם כתוצאה מזה, שחלק מזה מביא לדיונים שהגענו אליהם ולמרצה שבעצם מדבר ראשון במסלול הכללי אחרי ההפסקה, של למה חברות מסתכלות על קוד פתוח. ובשביל לנסות להבין את זה, אני מנסה ממש ממש על קצה המזלג להסתכל על איזושהי תופעה שאני רואה שקורית. והנקודת פתיחה היא להסתכל, להגיד, רישיון תוכנה, כשאנחנו אומרים GPL, כשאנחנו אומרים LGPL, או רישיון קניינים, סוג כזה או אחר, הוא מאפיין, הוא סימפטום של מודל עסקי. גם GPL. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים, אוקיי, אני אפילו משקיע בזמני החופשי בפיתוח של תוכנה חופשית, ואני יודע שיש פה אנשים בקהל שעושים את זה, עדיין אני מפיק מזה משהו. וכשאני בא לפתח תוכנה חדשה ואני בא לבחור לרישיון, אני בוחר רישיון על פי מה שאני רוצה להפיק ממנה. זאת אומרת, הדברים, הסיבות שגורמות לאנשים ללכת ולעבוד על תוכנה חופשית או קניינית או אחרת, אחר כך מקבלות ביטוי בצורה של רישיונות שהם בוחרים. וכמובן שיש באגים מסוימים באופן אופיס שקופצים עליך. זה המקרן, זה לא ה... טוב, תדמיינו שיש התחלה גם. בואו נדבר שנייה על המודל הקנייני. זה קצת מצחיק שאני מבקש לדבר על המודל הקנייני, כי לכאורה כולם מכירים את המודל הקנייני, נכון? ובכל זאת אני רוצה להסתכל מה זה המודל העסקי הזה שנקרא תוכנה קניינית. והמודל העסקי נראה ככה. אני, יש לי רעיון, אני רוצה לעשות מהרעיון כסף. הדבר הראשון שאני עושה זה כמו בניגריאן ספאם סקאמס. הדבר הראשון שאני עושה כשיש לי רעיון שאני רוצה לעשות ממנו כסף זה להשקיע כסף. אני מתיישב ואני מתחיל לכתוב, לממש. כאשר עד שאני מוציא את הגרסה הראשונה, למעט אם אני חברת סטארט-אפ ישראלית, שאז עד שאני מוצא משקיע, אבל בעיקרון עד שאני מוציא את הגרסה הראשונה, אני לא אראה כסף מהרעיון הזה. ולכן יש פה משהו, לחץ שנקרא time to market. זאת אומרת, כמה מהר אני יכול להוציא את זה ולתת ללקוחות להתחיל לשלם לי על הרעיון שלי. כאשר מרגע שאני מוכר, אנחנו כולנו יודעים מה התוכנה הקניינית מוכרת, היא מוכרת רישיון שימוש בעותק. ולכן ההכנסות שלי יהיו משני מקורות. או מלקוחות חדשים, מישהו שיסתכל על התוכנה שלי ואמר איזה רעיון נפלא אני רוצה, או מלקוחות קיימים שאומרים הגרסה החדשה נותנת לי משהו שהגרסה הנוכחית לא, אני רוצה אותה. אלו מקורות ההכנסה שלי. מה המגבלות? בעצם המוצר שלי עובר שלושה שלבים. בשלב הראשון אני לא בטוח שאני מצליח לשרוד. אני מכניס כסף בפיתוח,
ויש לי מעט מאוד הכנסות. זאת אומרת, בשלב הראשון אנחנו יודעים שבכלל אין הכנסות. אבל גם אחרי ששחררתי את הגרסה הראשונה, אני צריך להגיע לשוק שלי. זאת אומרת, אני צריך להגיע לאנשים שלדעתי רוצים לשלם על המוצר. מעבר לשוק, זאת אומרת, מעבר לזה שלא כל מי שאני חושב שירצה את המוצר באמת יודע על המוצר ורוצה אותו, באמת באמת המוצר לא בשל. זה הטבעה של תוכנה וכנראה של מוצרים בכלל. תוכנה משתפרת מזה שמשתמשים בה. משתמשים בה, פתאום אני מגלה שמה שאני ישבתי בישיבות ועשיתי עם המהנדסי גוי ומהנדסי זה, ואמרתי, אוקיי, ככה המוצר צריך לראות, לא מתאים. לא מתאים למה שהלקוחות רוצים, ופידבק מהלקוחות והמוצר, אני משנה אותו כדי להתאים אותו לאנשים שמשתמשים בו בפועל. ובשלבים הראשונים, מעט מאוד אנשים יקנו אותו. אם אני הצלחתי לשרוד את השלבים האלו, הצלחתי לייצר ברנד ניים שאנשים מזהים, הצלחתי לגרום לאנשים להגיד, כן, אנחנו רוצים מוצר כזה, זאת אומרת, הצלחתי לייצר את השוק, אני מגיע לאיזשהו תור הזהב. בשלב הזה הכסף נכנס. אנשים מכירים אותי, אנשים יודעים שהם רוצים את המוצר שלי, אנשים משלמים. הכסף נכנס בלי תלות בשאלה אם אני משקיע, או עם תלות מאוד מאוד חלשה ומאוד מאוד עקיפה, מאוד קשה למדידה, בשאלה אם אני משקיע בפיתוח או לא. זאת אומרת, אם הגעתי לשלב הזה, אנשים כבר מכירים את המוצר שלי, כבר חושבים שהם רוצים אותו, פיתוח לא משפיע על ההחלטה הזאת, כי זה רק על, יש פה איזשהו דילי בין מה שאני עושה לבין מה שהשוק חושב. אם אני עכשיו אפסיק להשקיע בפיתוח, אנשים עדיין ירצו את המוצר. ואכן, השלב הזה בחברות קנייניות מתאפיין בהשקעה, בשיווק ובמחירה. והשלב השלישי הוא רוויה. בשלב הרוויה, יכול להיות שאני לא השחקן היחידי בשוק. זאת אומרת, יכול להיות שיש עוד מתחרים שגם יש להם מוצר, אבל סך הכל, פחות או יותר אפשר להגיד שכל מי שרצה מוצר מהסוג הזה כבר קנה אותו ממישהו. בשלב הזה, כבר מאוד מאוד קשה לקבל את הכסף מסעיף מספר אחת בשקף הקודם, זאת אומרת, מלקוחות חדשים. מה שנשאר לי זה שדרוגים. הבעיה היא תהיו מספיק זמן בשלב הזה של הרוויה, ותגלו שגם השדרוגים נהיה מסלול קשה, בגלל שאנשים אומרים, למה לי לשדרג? זאת אומרת, מה יש לי שאני צריך בגרסה החדשה שלא היה לי בגרסה הישנה? זאת אומרת, יכול להיות שאני לבד בשוק, יכול להיות שיש לי מתחרים, אבל התחרות שלי היא מהגרסאות הקודמות שלי, לא ממישהו אחר. וזה האתגר של תוכנה קניינית. שימו לב, אין פה שום דבר שקשור בתוכנה חופשית. זה לא, עד עכשיו לא אמרתי שום דבר שקשור בעצם לכנס. ויגידו אנשים, בצדק, א', זה לא רק תוכנה, גם שווקים אחרים מתנהגים ככה. ב', אוקיי, מה אכפת לי? תור הזהב מכסה לי את כל ההוצאות. אבל תשימו לב למסלול חיים שעוברת תוכנה קניינית. איך מתמודדים עם רוויה? התשובה הדי כללית ושדי מכסה את הכל זה, אני מנסה לייצר צורך מלאכותי אצל הלקוחות שלי לשלם לי עוד כסף. אני אומר, אוקיי, יש לי פה תוכנה, מותר להריץ אותה רק על חומרה ספציפית, מותר להעביר אותה לחומרה חדשה רק פעמיים. עכשיו, באיזשהו שלב תצטרכו להחליף מחשב, נכון? אז אחרי שתחליפו מחשב תצטרכו לקנות עותק חדש. הנה ייצרתי להכנסה. אני אומר, אוקיי, יש לי פה תוכנה, היא צריכה תמיכה בחומרה כי היא דורשת מעיצים גרפיים. מעיצים גרפיים מתעדכנים, אני מוציא תוכנה חדשה, אני מפסיק למכור את הישנה. אתם לא יכולים לקנות את הישנה אפילו אם אתם רוצים, אתם לא יכולים. עכשיו, אולי אני גם אשנה איזשהו פורמט קבצים בדרך. ואז אתם מוצאים את עצמכם במצב שבו אם השכן שלכם שדרג, גם אתם חייבים לשדרג, את אחרת אתכם לא יכולים לדבר איתו. אז יצרתי צורך מלאכותי לשלם לי כסף. אני יכול לעשות משהו אחר, שהוא בניגוד לשני הסעיפים הקודמים, הוא משהו לגיטימי. אני מוסיף פיצ'רים חדשים, ועכשיו אני מנסה לשכנע אתכם שאתם צריכים אותם. זה סעיף לגיטימי, רק צריך להבין שהוא מחזיר אותנו לשלב המאבק לשרוד. זאת אומרת, פיצ'רים חדשים זה מוצר חדש. אז אתם מחדש צריכים לשכנע את השוק שהוא צריך את הפיצ'רים האלו.
והשיטה החביבה עליי, להגיד, אוקיי, אני מפסיק למכור את התוכנה, אני מעכשיו רק מזכיר אותה. ומה שמשותף לכולן, למעט אולי באמת הנושא של הוספת פיצ'רים, זה שאני מנסה לסחוט עוד כסף ממעיין יבש. זאת אומרת, אני פה באיזשהו מקום במשחק סכום אפס. זה לא שאני מוסיף ערך ללקוח. כל דולר נוסף שאני הצלחתי לקבל מהלקוח, זה דולר פחות שיש ללקוח. ולכן ככל שאני בתור יצרן חזק יותר, ככל שהנתח השוק שלי יותר גדול, ככל שהיכולת שלי לסמוך על זה שנגיד לפחות 10% ישדרגו אם אני יוצא גרסה חדשה, לא משנה מה יש בה, ככה היכולת שלי להפעיל את השיטות האלו יותר גדולה. כמובן שהמקרה הקיצוני זה מונופול. עכשיו בואו נכניס פנימה את הנושא של תוכנה חופשית. בתור התחלה, מעצם זה שיש תוכנות חופשיות, החברות הקנייניות יכולות פחות להפעיל את היכולות האלו. פשוט בגלל הסעיף האחרון בשקף הקודם. ברגע שיש לכם פתרון אלטרנטיבי, הוא מכחליש אתכם. ברגע שהפתרון האלטרנטיבי הוא כזה שבעצם מונע על ידי הקהל, על ידי הלקוחות, משתמשים, יותר קשה לי להכניס פיצ'רים לא רצויים, יותר קשה לי לשנות מבני קבצים. עוד אפקט שיש פה, זה שלב הרוויה. הבעיה האמיתית עם תוכנה חופשית זה שהיא מקצרת את תור הזהב. זאת אומרת, אני עובד נורא נורא קשה, אני משקיע כסף, משקיע משאבים, מפתח תוכנה. עכשיו אני עושה את השלב הלא פחות קשה של לשכנע את השוק שהוא צריך תוכנה כזו. ברגע שהצלחתי לשכנע את השוק שהוא צריך תוכנה כזאת, הוא אומר, מצוין, יצוצו המשוגעים לדבר, שיגידו, מצוין, בוא נכתוב כזו בקוד פתוח. עכשיו, אני במרוץ. אני לא יכול לעצור, אני צריך להתחיל לרוץ, להתקדם, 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 כי מי שרודף אחריי זה לא מצב של רוויה של השוק, אלא מי שרודף אחריי זה מתחרה שאני לא יכול לחתוך מתחתיו במחיר. ובגלל הסיבות האלו, אורקל עברו ממצב שהם מוכרים דאטאבייסים נורא נורא יקרים לציבור מאוד מאוד מקצועי, למצב שהיום אתם יכולים להוריד RPMים ודאבים בחינם, של האורקל פרסונל אדישן, מהאתר שלהם. חשוב לי לציין שזה לא רק מונופולים, זה בעיה שהיא כללית, בעיה לתוכנה קניינית. כדי להבין עד כמה הנושא הזה הוא משמעותי, ראיון עם קווין הרווי, הוא אחד מהמנהלים של קרן הון סיכון בשם Benchmark Capital, ראיון לוויירד. והוא אומר שם ככה, I think the software license business model is archaic. I wouldn't fund a company with that model, and I don't think anyone else would either. צריכים תרגום בעברית? מה שזה אומר, זה אומר שקרנות הון הסיכון לא רואות עתיד במודל העסקי הזה. זאת אומרת, זה לא איזשהו מטורף שעומד על הבמה ואתם אומרים, משתמש לינוקס, מה הוא מבין? כאילו, בסדר, הוא חי בתוך עולם, הוא סגר את עצמו בתוך בועה, הוא לא מבין את התנאים של השוק, הוא בסדר, הוא רואה איזשהו חזון מתוך העולם שלו, הוא לא רואה מעבר לאופק, הוא לא רואה צרכים של חברות מסחריות. זה קרן הון סיכון. מה שמעניין קרן הון סיכון, זה לשים את הכסף כדי לקבל אותו בחזרה אחר כך כפול 10. וקרן הון סיכון אומרת, המודל של לכתוב תוכנה, למכור לרישיונות, לא עובד. לא מחזיר את הכסף. אז ברור שהשחקנים הנוכחיים, אלו שכבר הצליחו להשתלט על השוק, אלו שכבר מקבלים את הכסף ממנו, עדיין רואים כסף מהנושא הזה. אבל זה גורם לחברות לשאול איך אנחנו יכולים לעשות כסף במודל אחר. מודל עסקי אחר. עכשיו, כדי להבין את התשובה לזה, אנחנו צריכים להסתכל על שלוש נקודות שנמצאות מחוץ למסך שלכם מצד פה. אתם רואים ימין? אה,
תצלול את הפאנל הצדדי, תהפוך את המחשב ותכבה את הטלפון. בשקף האחרון נזכרתם, תגידו לי. כשאנחנו מסתכלים על מי מוציא כסף על מחשבים, אנחנו רואים שמוציאים כסף בשלושה תחומים. חומרה, תוכנה ושירותים. עכשיו, חומרה היה פעם הרכיב המשמעותי, עד שהגיעו מחשבי ה-PC ובעיקר תאומי ה-PC, והפכו את החומרה לקומודיטי, מוצר מדף. אתה יכול לקנות את זה, אתה יכול לקנות את זה, זה לא משפיע על הבחירה שלך בתחומים אחרים. וברגע שזה המצב, מתחי הרווחים נפלו, עד למצב שעל המחשבים הסטנדרטיים שאתם קונים ברשתות בארצות הברית, אתם יודעים כמה היצרנים מרוויחים? פחות $10 כולם, לפני technical support. זאת אומרת, אם התקשרתם לטכניקל ספורט, יש להם עוד עלויות. זה בהחלט יכול להפוך את הרווח להפסד. וזה עבר לתוכנה. זאת אומרת, אין ספק שתוכנה גלגל הרבה מאוד כסף. זאת אומרת, יש לנו המון חברות שהחברות התעשרו, המקימים שלהם התעשרו, העובדים שלהם התעשרו, מזה שמכרו רישיונות תוכנה. זה לא, אי אפשר להתכחש לעובדה. אבל זה מצטמצם, בגלל כל השקפים עד עכשיו. ומה שנשאר זה שירותים. מה שנשאר, כשאני אומר מה שנשאר, אני מתכוון שיש לנו פה אנשים שצריכים כסף כדי לייצר משהו, ואנשים שצריכים את הדבר הזה שמייצרים ומוכנים לשלם עליו כסף. אם יש לנו ספק שצריך כסף ולקוח שמוכן לשלם כסף, השאלה של איך אנחנו מעבירים את הכסף ממקום למקום היא שאלה של מודל עסקי. אבל המודל העסקי יכול לעבוד, זאת אומרת, ברור לנו שהוא יכול לעבוד, והמודלים העסקיים עוברים לשירותים. אז זה יכול להיות שירותים מעל האינטרנט, זה יכול להיות שירותים אוטומטיים, זה יכול להיות השירותים הקלאסיים של התקנות, IT, פיתוחים בתשלום. מה שצריך להבין לגבי המודל של שירותים זה שהמודלים של השירותים הם לא כולם קוד פתוח, אבל הסתירה שהייתה קיימת, הסתירה המסורתית בין תוכנות קוד פתוח למודל של מכירת רישיונות תוכנה, לא קיימת לנו באזור של השירותים. ולכן ההשפעה, כן. סוג מסוים של שירות, כי אל תשכחו ששירות זה גם ספק אינטרנט, הוא מוכר לכם שירות. לא, לא נכון, ספק אינטרנט מוכר לך בלי שום SLA, ואף אחד לא שואל, רגע, שילמתי כבר חודש שעבר, למה אני צריך לשלם גם החודש? חבר'ה, זה הפרטים. יפה. אנחנו כמובן, כרגיל, קצת באיחור בפתיחה. אנחנו נשמע עכשיו את רימון לוי מאיגוד האינטרנט. אחרי זה אנחנו נתפצל למסלולים, כשהמסלול הכללי נשאר פה, והמסלול הטכני עובר לאולם שם בחוץ ליד. לוחות זמנים יש לכם. עוד הערה אחת, יש לכם בחוץ דוכן של אחד הספונסרים שלנו בשם אדוונטק, הם מחפשים עובדים. אתם מוזמנים לקפוץ לשם אם אתם בשוק, לדבר איתם אם יש לכם קורות חיים, אם לא לקחת כרטיס ביקור או להשאיר פרטים, ובתקווה שניכם תרוויחו. תמום?